שער האשפות זרקו עליי. שער האשפות זרקו עליי מסילואן. שער האשפות מסילואן זרקו עליי אבנים וזיקוקים. אתה יודע את זה? וזרקו עליי את הנשק כמעט. אתה יודע את זה? מה אתה רוצה? לוחמי חופש? מה אתה רוצה? לוחמי חופש, כן. לא אמרתי, אמר לוחמי חופש. הם עושים מה שאנחנו עשינו לבריטים. הם עושים מה שעשו לבריטים. מה אתה רוצה? יש כובש ויש נכבש. יש כובש, לא אמרתי, כובש ונכבש. אתה אומר לרצוח אותי ולרצוח את כל המתנחלים. תלמד היסטוריה, כובש ונכבש. אני לא אזרקו אבנים בשביל מה שאני מבין בזה לגו? לא בשביל שאני אמות! אידיוט! עליי זרקו אבנים וזיקוקים! עליי! ואתה עשית פרועות בחווארה! אתה שרפת אותם בחווארה! אתה שרפת אותם בחווארה! בסדר! שרפתם אותם בחווארה!